Tati, was darf ich tun, kede der heilige Argusches, was wohl bekommen in die Welt, soll bleiben bei Emes, herangekritzt in mein Herz, auf ein ganzes Leben. Noch ein Mäusche. Eine Sache. Die Stimme. Inse Rochni ist dicker Leben, sondern ins Joinek für die Stimme. Kiekt sie auf die Ehrenste in Galat, auf die Ehrenste Lomdem, der Talmide Chachumem, der Ehrliche Balabatem. Von dem kauft man nun ihres Schamaim auf ein ganzes Leben. Dus wird geben, Koich, können die nur Rutzen Hashem. In wachsen beteure Wachasides. Wie wei? Es gibt bloß Lamatläufer. Es gibt bloß nicht bis einer. Lamatläufer. Lai Simchas Teure, der Nazim gehen heran in Städter Lebels fin ein Saat, in der Rufschoine Buche geht er raus fin zweiten Saat, או אם דימולני לך לא יסייני. כל השנים האלה של יידישקייט, של אירופה, של טוירה, של אבוידס השם, של חסידיס, הכל הולך לעלות בעשן. הנאצים מתנכלים דבר ראשון לבוטה מדרושס, החל מקריסטלנחט, ששורפים 1400 בתי כנסת, וכל עיר שהם נכנסים, בפולין, בהונגריה, בליטא ובבלז, דואגים דבר ראשון לשרוף את הבסמדרש. חיה דמוין בהצל צל מוין וקיים לוני רוי אבל אבותינו לא ויתרו, הם מתאספים ביחד ויש מניין ולמחרת שלוימה לא נמצא, הוא נהרג, הטליס שלו נשארה ואחרי יום יצחק לא נמצא, הטליס שלו נשארה. סיפר לי יהודי ניצול שואה ומתאר לי את אותם עניינים מחתרתיים, הוא אומר לי שני דברים לא חסרו, אומרי קדיש וטלייסים. וילדך רש וים תשקו יתקי כי הנה יאיבכו ימוהים אויים אסם היהודים נהרגו וזה מה שנשאר מאחוריהם, וכל זה לא מספיק לצער הצוירה. צריכים להתחיל לחלות את כלל ישראל רחמנא ליצלן. מעמידים את היהודים על שפת הבור ויורים בהם. יושב אותו פושע נאלח עם מקלע ויורה בכל יום 5,000, 6,000, 8,000, 10,000 יהודים. אין דבר כזה בתולדות עולם. אנושים וטף, וזה לא מספיק להם. כי הורגים אחד ואת היהודים צריכים להרוג בקבוצות. אז מעמידים מסעית ודורסים פנימה 100 יהודים בחיל מנו, מפנים את האגזוז פנימה, וכשמסעית נוסעת 100 יהודים נחנקים ביחד, וגם זה לא מספיק להם. אז הם צריכים לבנות תא גז בבלז'קס, ולדחוס לתוכו 800 יהודים ביחד. בונים תא גז בטרבלינקה, והתחסו פנימה 1,000 יהודים ביחד. Oy,
מידס ורחמים אולי נסגלגל לי אוי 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 לי יפני כוי נאי חינו סייני יפילי וגם זה לא מספיק להם, וצריכים לבנות את אושוויץ הגדולה. צריפים בחוץ ותאי גז בפנים. בצריפים בחוץ נמצאים היהודים, רואים את הערובות מעלות העשן, והנאהובים והנעימים, בחיי מבמויסום לא נפרודי, והם צועדים יחד על הרמפה, עיירות שלמות, קהילות שלמות, מגיעים לתא הגז, סוגרים אותם בפנים, ובחוץ שומעים את הצעקה המשותפת של שמע ישרועי, ואת השירה הגדולה של כולם יחד של אני מאמין באמין ושלום. אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, ובימינו שם לימוד. משיח אני מאמין ויף על פי שישמע מאיה יבכור על זה אני מאמין ויבכור על זה אחר כלוי בכל יום שיובו